אז מה קורה חברים? וואו! למה, איפה אתה? מה, אתה עשית גשר? הנה, ראיתי אותו מתחבא. אוח! וואי, מישהו ירה בחץ והוא פגע. הנה אתה. אוח, ירו בי! אני לוקח בפעם הבאה כיתזום את החרב דיימונד. אותו איש תמיד הורג אותי, אני אומר לך. אוח, לא! וואו! איתי? וואו, זה היה קשה מאוד נשארתי על חצי לב, רק שתדע. מה? למה? זה לא אני עומד פה בשיפט. אני בכלל מתחבא, על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר, איתי? אני מתחבא. ירגו, תסתכל מה כתוב בצ'אט. אוי. מה אני רואה בחצים? זה לא הסקין אפילו שקרוב לשלך. כן, ראיתי לך רגע את השם, זה לא הייתי אני, איתי, תסתכל על השמות. מתתי. דווקא אני כבר מתתי איתי, אתה צריך לשים לב לשמות, כי אני בכלל לא הצטרף. אוי, טוב, מי שזה היה תותח. תקשי עליו. ירו בי חץ. יש לכם בורים של אש. וואי, אני מחסל לכם פשוט את כל הקבוצה. הרגו אותי. יואו, הורגים לכם את זה. וואי, עוד אחד וניצחנו. קיל. די כבר עם החצי אש האלה. וואי, אני אומר לך, אני כל כך טוב בלי לפגוע באנשים. וואי, עוד שהם באמת פגעו בי. אני על שתי לבבות. לא פגעו בי. וואי, אני אומר לך, אני מפחד, יורים בחצים ואני על שתי לבבות. איזה בג טוב, הוא הציל אותי מלמות. איפה אתה בכלל? אני יודע, נכון למעלה אתה בא? אוי לא! די, הקבוצה שלי יורה בחצים, אני אומר לך, זה כזה חרא. כפרה. זה היה מישהו עם דיימונד סורד, רק שתדע. לא יודע, אין לי מושג, זה דיימונד סורד מחושף. יש דבר כזה. נו מה? מלא. ניצחתי! סתם. איתי, איפה אתה? איפה באמת היית? אני לא צוחק. הנה אתה, מה קורה? איתי, מה קורה? אני הפעם לוקח, איזה כדאי? אני לוקח דיימונד סורד. איתי? אתה יודע, אני מקליט. אני מת על העולם הזה! איך קונים? מה? לא הבנתי אותך. אין לי מושג, בגלל זה, לי יש כבר את כל הקיטים, אז בגלל זה אני לא נדאג. כי מפעם שיחקתי ואז זה יראה לי את הקוינס שאני אקבל. יש לי דיימונד סורד, איזה קבוצה אתה? אוי, נו באמת.
יואו, אני מתה לדיימונד סורד עכשיו, אני אומר לך. אני יודע, אני יורה על חבר שלך. זה עם הים. אוי, פגעו בו! לא! זה לא הייתי אני עם הכית חרב דיימונד, אני לא עם הבואו. אני לא יכלתי לעשות את האש הזה, איתי, רק שתדע לא איזה כית אתה? לא, כי אני קולט אותך, יורה פה חצי מאש. לא משנה, זה היה מישהו עם הסקין שלך. אני יודע, ראיתי פתאום אני בודק כמה קוינס יש לי, דקה אני עושה רנקאפ. פשוט אין לי כוח לעשות רנקאפ. אימא'לה, כמה אתם פה? כן, אני יודע, אני אפילו לא מצליח להגיע אליכם. וואי, איזה פגיעה. מה קרה? מה אתה עושה? וואו, הקבוצה שלך פשוט מפוצצת איתי. אני אומר לך. אוי. איפה אתה סתם. מה? את מי הרגתי? שמע, לא יריתי במישהו וזה פגע בו וזה הרג אותו. אוי, איזה פגיעה. אני נשבע, קיבלתי רגע קיל ולא נגעתי בילד הזה. וואי, הרגע הם... וואו, אני על שתי לבבות ויש לי רק חץ אחד. אני הולך להתאבד, דקה אני אעשה שקיל. לקפוץ מהעולם. אני יודע, ראית אותי קופץ? בואי הקשה דיימונד סורד! אנחנו פורצים אליכם, איתי, רק שתדע. וואו, יש להם פשוט קבוצה טובה. כוס עמק. זה לא היית אתה אחד. בוא נראה, כן, הוא צודק. אני הולך למקום בך. אוח! אני רואה אותך. ראיתי אותו פורצים. דווקא מי פורץ, אני בכלל עושה סקייביס. איתי, באמת פורצים אליך, רק שתדע. מתתי. לא יודע, עד שיהרגו לכולם את החיים לזה שהם מקבלים. הורסים לכם. 4. וואי, כמעט, הרגת אותו, יפה. איתי, יפה, ראיתי אותך הורג אותו. ראיתי כאילו את הקיל, כתוב שם, כתוב בצ'אט. איתי. וואי, אני בכלל שומע לך טוב, אני אומר לך. שמע, אני עושה לי סקייביס ואני ראיתי אותך רגע. וואי, יוצא פה בחץ, אני לא רואה טוב בכלל. האיש לי, מה זה לא רואה טוב? דף בלי להרים את מה אני בנה? הופה! אימא'לה, אני אומר לך, נבהלתי מזה. מה קורה? איתי. טוב, איתי, ביי. מה? ויש קיט כזה.
לא יודע מה הקטע פה, אתה צריך לא יודע מה. אני הולך למשחק אחר בינתיים. לא, אני יוצא דקה מהשרת ונכנס. ביי. מה? לבריכה? הם לא... אני לא יכולה ללכת עכשיו. לא, כי על זה אני גם לא אוהב את הבריכה. לא, אני בכלל לא אוהב כאילו את הבריכה.